שלום לחקירתי, מה שלומך? אילני פרימן כאן. אני אקריא באיזה מקום יפה אני נמצאת. אני נמצאת בעיר שנקראת סאות'פוט באנגליה. היא נמצאת קצת צפונית לליברפול על החוף המערבי של אנגליה. יש לי מסר אלייך. את רואה את כל היופי הזה? היופי המהמם הזה, מזריקות ואגמים וברבורים וברווזים וילדים שלא יברחו למים. נועם דוד! Away from the water, please. רציתי להגיד לך משהו על העניין הזה. העניין הוא בקשר לאמיתות שלנו על החיים שלנו. לפעמים אנחנו כל כך לא ישרים עם עצמנו, ואנחנו כל כך לא באמת עושים את מה שאנחנו רוצים, אבל מה? אנחנו מכסים את זה במשהו כל כך יפה, במשהו שכל כך נעים להסתכל עליו, ואז נורא קשה אפילו לנו עצמנו להבין שמה שאנחנו עושים זה בעצם לשקר לעצמנו ולסביבה שלנו. וזה מאוד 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 חבל, כי למרות כל היופי וכל העטיפה הנהדרת הזאת שנראית כמו בונבוניירה ושבאמת נראה כאילו וואלה שווה, זה בדיוק מה שאנחנו רוצים, יש עדיין הרבה מאוד פעמים פער בין מה שנמצא בחוץ לבין מה שנמצא בפנים. והאושר האמיתי, אושר באלף, אנחנו באמת באמת מאושרים כשמה שבפנים נמצא במקום שהוא רוצה להיות, כשמה שבפנים זה הנכון, כשאנחנו עושים את מה שאנחנו באמת רוצים, ולא כשאנחנו משקרים לעצמנו ומסתכלים על האריזה. נכון, יש את הפתגם הזה בעברית של מסתכל בקנקן ולא מסתכל בקנקן ולא במה שיש בו. התבלבלתי עכשיו, הלך לי הפתגם, אבל את יודעת למה אני מתכוונת, נכון? אל תסתכל בקנקן אלא במה שיש בו. וזה בדיוק ככה, כן? לא להסתכל על האריזה החיצונית היפה והנהדרת, אלא להסתכל על מה שיש בפנים, כי מה שבפנים בסופו של דבר זה מה שקובע. זה המסר שלי אלייך יקירתי, שיהיה לך כל טוב, להתראות מאנגליה, ביי!